מצלמה. אנחנו עומדים זירונים, עמוד קוף למד ה' באורות, פסקה ח'. עד כה ראינו שהדבקות בשם תשוקה היותר טבעית לאדם. ולמעשה איננה נמצאת רק באדם, אלא בכל חי. אלא שבחיים אחרים היא רשת והיא לאמת. ואדם הוא מסוגל לבטא את זה בשכל וברגש. עכשיו, בתחילת ההיסטוריה האנושית, זה התבטא בצורה חשוכה מאוד, וככה הופיעה בעולם האליליות. זאת אומרת, ואז הנשמה הייתה נחנקת, כי הנשמה היא כולה טוב, היא כולה צדק, כולה יושר, ולא הצליחה לבטא באדם הפרימיטיבי, שהוא היה מלא אכזריות, אז הרגישה חלק נורא ביום. אז אנחנו עכשיו בפסקה שלישית. סוף פסקה שנייה. והנה באה החולשה האנושית, ותס אילילים אילמים. זאת אומרת, את אותה תשוקה לאלוהים שנמצאת באופן טבעי באדם, תתבטא ביצירת פסלים. אבל שאין להם פה, ואין להם אוזן, ואין להם שומעים. אלוהות חומרית, זאת האדם יוצר את אלוהים. בגלל הצורך שלו, של הנשמה, הוא לא מכיר את אלוהים, אז הוא יוצר את אלוהים, במו ידיו. אלוהות חומרית, גסה וזלולה, מוגבלת וחסרה, ותסתום את כל החרקים, וזה עוד יותר חנק את הנשמה. עכשיו אני שוב אפשר להתבדל. היכולת היחידה עכשיו זה כלפי אותו חפץ שאין בו שום מלכות. אז את המעט שהיה אולי עד כה נגמר טוטלית. אז בתוך האווירה הכלל עולמית הזו, החשוכה, הנוראה, מלאת סבל של האדם, מופיע אדם אחד, קוראים לו אברהם אבינו. מציירים אנו לנו נשמה גדולה ענקית לכל מלוא שאיפותיה, את תשוקתה כבירה לחופש ואור, את צערה החזק, את מכאובה הנמרץ על עלבון הטבע. הופיע אברהם אבינו, הענק שבא להקים, עמודו של עולם, והוא חש בכל מיני נשמתו את הצער של הנשמה העולמית ואת הצער של כל נשמות אנוש דאז, שהן לא מצליחות להיגלות. משפט אברהם, איך היא מתמרמרת בראותה את האושר, את האור המוכן לכל, באופן פוטנציאלי, הם מסוגלים כולם להגיע לאושר, לכל החי, לכל הנשמה. הרוחב אלוהי הקורא להוויה, היה אור, הקורא לכל פרט. מלא אושר, גודל, גובה ונחת, טוב, גבורה, אהבה ונעימות, כל אלו יכולות הביטוי של הנשמה. והבארות נסתמו. שום דבר לא מופיע. אז הוא שותף לצערן של כל נשמות האנושות ונשמת היקום כולו באורחי העולמים שאיננו מופיע באדם. הבארות נסתמו. זה עומק הפשט של סיתמו פלישתים ובנו עפר. פלישתים, הרשעים, הרעים, סתמו את כל הבארות, את כל היכולת ההתקשרות למעיין החיים. אז אפשר לדמיין איך נשמה ענקית כזו. אבל אני מדבר פה על פלישים. כל כוחות הרשע העולמי. כל אנשים הרעים, חטאים, נשם מאוד, האלילים, שבהם, בתוכם גדל אברהם אבינו. אז אפשר לדמיין נשמה ענקית כזו, מלאה דבקות בשם, ומודעת לסבל הנורא של כל הנשמות האחרות, והיא מלאת חמלה כלפי כולם, ורוצה להציל את הכל. אז אפשר להבין איך היא מתפרץ הארי מהסוגר, כמו אריה, שחנקו אותו בתוך כלוב. איך נוטל הוא את מקלו בחרון, משבר את הצלנים, קורא בכוח לאורה, לאל אחד, אל עולם. מדרש הידוע, שאביו היה מוכר פסלים,
ויום אחד היום צריך לעשות עסקים מחוץ לעיר, אז הוא אמר לאברהם, הקטן, הדברים האלה, תשמור לי על החלוץ. ואז אברהם לקח מקל, שבר את כל הפסק. חזר אביו, ואת אור ארור וקר בו. הוא אומר, תשמע, הלוואי משהוא הביא צלחת אוכל, הפסל הגדול הזה, הפסל ממול, קינמו, התחילו לריב, הלכו מכות, והכל נשבח. הוא אומר, אתה עובד עליהם? אז סתם סלים בדין. שמעו, עוזריך משפיך על דבר. אז אתה מוכר סתם שקר לאנשים? אולי, אין איזה בעייתי, מהפכני כזה. תמסור אותה לבנך, תפל בה. אז זרק אותו לתושנה יש עלי. טוב, האם זה קרה או לא קרה, כמובן לא מדרשים, אם הסתם זה לא קרה. מה שקרה זה מה שמתואר פה. שהוא שומע כל הקונצפציות, כל התפיסות האנושיות. הוא מחליט לשנות בין הדברים. לא בגלל זעם וכעס, בגלל חמלה. שותפות בצערן של כל הנשמות החנוכות. שנשמת העולמים כולם שהיא חנוכה ומנועה ולהופיע, והוא היצור היחיד בכל העולמים, שבמודע דבק בשם, ובטהרה. אז הוא מחליט לפוצץ את כל התפיסות של אז ולשנות ולטבק. לאיש הסופה נגד הזרם, ברור. עכשיו, הרב אבינו הוא לא אדם. הוא לא אדם בודד. הוא אב למומה. את המפעל של אברהם אבינו, מתחיל אברהם אבינו וממשיך על ידי זרעו אחריו, את עם ישראל. כלומר, זאת המגמה של עם ישראל. מי הוא יהודי, כתוב בספר מגילה, מי שכופר בעבודה זרה. מגמתנו העיקרית היא לסלק את עבודה זרה בעולם, לקרב את כל בני אנוש לדעת השם, לאמיתית. למה? לטובתם. שנשמה שלהם יוכל להתבטא, להתגלות כמו שהיא רוצה להיות. זה המפעל הישראלי. אז תכונת האומה בישראל לקחה את התשוקה הזאת, את התשוקה של אברהם אבינו, להציל כל בני אנוש, מי ממשיך את זה? ידעת כי חנך את זרוע אחריו, עם ישראל. תכונת האומה בישראל לקחה לה את התשוקה הזאת ליסוד חיי הלאומיות. זאת אומרת, מה עומד ביסוד הלאומיות הישראלית? ההטבה הכוללת לאדם כולו. בניגוד לכל לאומיות אחרת, שהיא דאגה לרווחת הפרט של כל עם ועם, הלאומיות הישראלית ביסודה היא הטבה כוללת לכל האדם. אני כל האדם כולו לאושר. תכונת האומה בישראל לקחה לה את התשוקה הזאת ליסוד חיי הלאומיות שלה על פי גורלה ההיסטורי. על כן, מתוך המוסר החופשי, שאיננו חנוק כבר יותר, המוסר האנושי, יוקחו מוסדות להקמת האמונה, אמונת ישראל. הדרושה כל כך לנו ולעולם כולו. זאת אומרת, הרדיפה הבלתי פוסקת שלנו, לחזור לאמונה, היא לא דאגה רק ליהודים, דאגה לעולם כולו. ודווקא כשאנו מציירים, קוראים ומכוונים בשם השם אלוהי ישראל, מתבהרים חזיונותינו הפנימיים ועומק קורת נפשנו, שקט רוחנו ונופש נשמתנו. זאת אומרת, רק בשם, באלוהים, בנוחתנו. כשאנחנו מתקרבים אל השם, וכשהשם רצה שניפגש איתו, דרך התורה, נתנו את הדרך, איך להיפגש איתו, אז יש שלווה, יש קורת רוח, יש נופש לנשמה שלנו. התקשרו תואר חיים בלי החיים והחוסן, הקדושה והטהרה בתלמוד השם. המוסר איננו מתחכז רק במעשים טובים של המובן החברתי בלבד, כפי שטענו הזרם האוטיליטרי. כלומר, מוסר התנהגותי, תועלתני. כלומר, אם כולנו נהיה עצבנים, אז הוא אפשר לנהל חברה. אם כולנו נהיה גנבים, אפשר לנהל חברה. בשביל הפונקציונליות של החברה, אז כדאי, שנתקן את מידותינו. דווקא מאילן.
אתה חי באי בודד, אכפת לי שתיקה סל. תיבעל בעצים את העצמנו, אכפת לי. אנחנו לא אומרים כך. המוסר איננו מתרכז רק במעשים טובים של המובן החברתי בלבד. המוסר הוא ראשית הכל תכונה פנימית עדינה. זה מתחיל בתוכך. שאתה תהיה עטור במידות טובות. שנשמתך, נפשך, תהיה עטורה במידות טובות, ואז אתה מתרגיל בשם. וזה הכל מתחיל. לא די לעשות טוב, צריך להיות טוב. לא רק להתנהג בחסד, אלא לאהוב חסד. מה זה את המוסר? המוסר הוא ראשית כל תכונה פנימית עדינה שוכנת בנשמה לבקש את הטוב. את הטוב המוחלט. טוב השם לכל ולחמר הכל מעשה, וככה עם ישראל. רוצים בטובתם, תכלו ביות השם. את הטוב המוחלט. להיות בעצמו טוב, להיות דבק אל הטוב. רוח קודש זה. זאת אומרת, הרצון העז הזה להיות טוב זה רוח הקודש. זה אהבה אלוקית. לרצות בטוב. לא כולם זוכים לזה. אנשים שכופים על עצמם להתנהג בטוב, נמנעים לעשות את הרע. אבל עדיין אין בתוכיותם תשוקה לטוב. זה רוח הקודש. זה שייך למסר. רוח הקודש זה. איננו נמסר לנו כי בתוכן הזהות האלוהית הבא לנו מתוך אמונת ישראל המעשית והיהודית. כלומר שככל שאנחנו דבקים בשם, ככל שאנחנו מקיימים מצוות, ככל שאנחנו לומדים תורה המעשית והיהודית, ככה אותו רוח הקודש חל עלינו והופך אותנו לאנשים טובים. רק אנשים מתנהגים בטוב. שבהזדמנות הראשונה, במצבי לחץ, נוטשים את אותה התנהגות. הופכים להיות טובים ממש. טובים מדי. המסר לא אותם. גם כלפי אויביו, הכי אכזרים, הוא עדיין טוב. חטא של גדולה. סלחנות כלפי אויבינו. זה בגלל הטוב שיש בנו. בהכרח מוכנים פנימי מוסרי זה, אנו מוכרחים להיות מובלעים בתוך אומתנו שמכללה, בכלל כל דורותיה, יש לנו כל אוצר חיים שהם חיים באמת. זאת אומרת, הצורך הרוחני הזה, להיות דבק בשם, לצמא לשם, לדבק בשם, שזה מתבטא במוסריות, כלומר, לא רק בהתנהגות, אלא שאנחנו טובים. הוא פועל יוצא של הרצון להיבלע מתוך האומה. ככל שאנחנו נבלעים את התודעה שלנו באומה, ככל שאנחנו יוצאים מהאילוזיה של כביכול יש לנו מציאות אינדיבידואליסטית, ככל שאנחנו מבינים שאנחנו רק ביטוי של כלל ישראל, האומה לכל דורותיה, כלומר, נשמת ישראל לדורותיה, אז יש לנו כל אוצר החיים שהם חיים באמת. אז מחוברים לאמת, לחיים באמת. להתקשר לחיים האמיתיים שלנו. למה זה החיים שלנו? בכנסת ישראל. זה השכינה. אני ברור שענה, אני זה שם השכינה. אז אני הכי פנימי, זה אני הקולקטיבי הנצחי הזה. לתוכיות נשמת נשמתנו. במצב טהור זה, אנו אוהבים את שם השם. מתוך דקותנו, בכנסת ישראל, ככה מגיעים לשם. אי אפשר לפתח ערוץ ישיר מהפרט אל אלוהים. זה חייב לעבור דרך תחנת הביניים הזו שנקרא כנסת ישראל. אז זה חרב הבית, שלא ברכו בתורה תחילה. שלא הבינו שברכו מופיע בנקוד מכללות האומה. אבל כשמצב התקין, מצב הטהור זה, אנו אוהבים שם השם. את אור השם השוכן בנו, השורה באומה כולה. את התורה והמצוות, בהיותם התורה והמצוות של עם ישראל. אחרת עליהם כל ערך. אתה מקיים מצוות ונגנה מעבירות. אבל פורש מדרכי ציבור, אין לו חלק כל עבוד. מצוותיו אין המצוות. הן לא אפקטיביות. גם גוי, שמתנהג בטוב, אם זה נאחרה הדעת,
אז הוא חכם. מתי הוא יחשב חסיד? לתואר מצוות ולתואר מצוות. וזה רוצה להתחבר לישראל. מה זה מתחיל העולם? את התורה והמצוות, חוקי השם ומשפטיו על ישראל. ודאי הולכת ומתחכמת בקרבנו פנימה, רטובת טל חזיונות נעלים ומלאת תוכן החיים, תוך שאיכות עצמית פנימית כבירה ונצחית, להרחיב את הרעיון, לפשט את המחשבה על פניהם ברחב כל. את המחשבה של להיות טוב, אנחנו רוצים להרחיב אותה לכל בני אנוש, כדי לחלץ את הנשמה מהכלום שנמצאת בה, לכל בני אנוש. ההרגשה הפנימית שהיא אדירה בקרבנו להעמדת קיום היהדות בדעותיה ומעשיה, קודם כל בדעות, יהדות זה לא רובוטיקה, קודם כל זה תפיסת עולם, ומתוך כך זה חייב להתבטא בהלכה, בדעותיה ומעשיה, יחד עם גבייתה ואדמתה, זאת אומרת החיבור הממשי לאומה ופיתוחה הריאלי במדינה וכו', בארץ ישראל, אדמתה, נובעת מההכרה הכללית של הציבור שעוד רב ממנו הדרך לגמור את אשר החילו לו. לא נכון רק מראשית הדרך. התחלנו להגיד איזה דבר גדול. התחיל באברהם אבינו, המשיך בהיסטוריה של עם ישראל, אבל עדיין לא סיימנו. הנאום שלנו, לאומות העולם. לא נאום בדיבורים, אלא בעצם היותנו. בעצם הווייתנו, אנחנו נגדים את אומות העולם והיא דרך האמת. התחלנו להגיד איזה דיבור גדול בינינו לבין עצמנו ובאוזני העולם כולו. הנה, היצירה הישראלית, התנ"ך, נביאי ישראל, התפזרה בכל העמים, תורגמה בכל השפות. אבל לא גמרנו עדיין. אנחנו באמצע הדרך. הנה לומדים באמצע נאומנו. ולהפסיק, לא נרצה ולא נוכל. זאת אומרת, אי אפשר לעלות על הדעת. הנה, הגענו היום לארץ ישראל, הגענו למלוכה ולחלה הזו, נסיים, גמרנו. זה כמובן כנגד התפיסה החילונית שאומרת, בסדר, יהדות זה נחמד בגלות, הגענו לארץ ישראל, שלא היום מדינה, בצד בטוח, כלכלה משגשגת וכו', סיימנו את תפקידנו. לא, לא. לא סיימנו בכלל. אנחנו באמצע הדרך. ולא נרצה ולא נוכל להפסיק באמצע הדרך. לא נעזוב בשום אופן את אורחות חיינו, את המצוות המיוחדים. ולא את שאיפותינו המופשטות, האמונה שלנו, של המשיחיות, של ימות המשיח, של תחיית המתים, של סילוק קרה, וכל הרישה כבר שם תכלה, אנחנו ממשיכים את זה. שמעל כל חוג פרטי, שהם יחד קשורים זה בזה. זאת אומרת, אורחות חיינו ושאיפותינו, זה הולך ביחד. כשם שלא לעזוב את תקוותנו לשוב להיבנות ולהיות לעם על אדמתנו ההיסטורית כימי עולם. זאת אומרת, אתם מבינים שאנחנו עכשיו רק מתחילים לשבת את ישראל. תגידי, לא, מספיק. לא, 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 רגע, אנחנו צריכים להפוך להיות מעצמה. אז באותה צורה שבניין הארץ לא צריך להיפסק באמצע, תחילת הקודש לא צריך להיפסק באמצע. את המסר הערכי שלנו בישראל, לא לידיו שפתאום הפוך להיות ימים, כמו חתולים, כמו כל היצורים שהם גם בשם תשוקה לאלוקים, והם לא יודעים לבטא את זה. אנחנו עם של נביאים, בני ואלוקים. וזה בדיוק התפקיד שלנו, להיות הדובר האלוקים בעולם, כדי לחלץ את האנושות כולם מהסבל הרוחני שלנו. לא נוכל לעזוב את כל אלה. אף אם אינה ניכרת כל כך תפיסת המקום בחיים של האידיאלים המחיים את הכלל. שמה תאמר הרב קוק, אתה מדבר גבוה גבוה, אתה חושב שכל יהודי פה בארץ ישראל, באמת הוא חושב שבזה שהוא מייבש ביצות וחורש את השדה שלו, הוא עושה את זה למען קידום האידאלים הנשגבים וטיפול עולם בירושלים, מה אתה סתם חיים באוטופיות? אף כי, אף אם אינה ניכרת, לא רואים את זה כאן בחוץ, כל כך, משמע שרואים קצת, למי שיש לו עיניים, אף אם אינה ניכרת כל כך תפיסת המקום בחיים של האידאלים המחיים את הכלל, הם אינם המחיים את החיים כולם בפועל. זה מה שדוחף את המכונה של הציונות. באופן תת מודע.
וכשמסתלקים, נשמת החיים מסתלקת. ואם יש כאלו מחנכים שמנסים לעשות בשטיפת מוח של פוסט-מודרניות ולהשכיח את היסודות האמוניים של ישראל, שידעו שהמחבלים במדינת ישראל. הם עלולים למוטט טוטלית את כל התחייה הלאומית בישראל. כי זאת האנרגיה העיקרית שמקדמת את הכל. ואף אם אנו מגמגמים כל כך במבטאנו על דבר מסע נפשנו, זאת אומרת, אנחנו בעצמנו לא יודעים להגיד בדיוק מה אנחנו רוצים. אין הכי סבל בבהירות הרעיון והמתנתון. בסדר, יש לנו קשיי דיבור, לא יודעים לבטא. אבל זה נמצא עמוק עמוק בנשמה של כל יהודי בוגרת ישראל, זה מה שדוחף אותו. הוא לא יודע חייל למה הוא מתגייס עד עצם היום הזה, הוא מסרים דבש אדירה. הוא לא יודע להסביר את זה, אבל הוא מתגייס. עד עצם היום הזה יש עודף מתנדבים ביחידות הכי מופרעות. אתה חושב שהוא מבין? אני בא כדי ללמוד את יסוד כיסא השם בעולם. לא יודע, לא דוחף אותו. תכלס לא דוחף אותו. וזה לא שאין לו אופציה אחרת. הוא יכול לבחור לעזוב כל הגלמוח הזה בשביל. למה לסכן את חייו? הרי יש הרבה שבחרו לרדת בארץ. רק באמריקה יש מיליון יהודים. שיחבור לכל הקי הזה. לא נשאר פה. כי באמת הוא רודף את המטרה הגדולה הזו. בתוך יהודו. הכי עמוקה. רק הוא לא יודע לבטא את זה. ואף אם אנו מגמגמים כל כך במבטאנו על דבר מסע נפשנו, אין החיסכון במהירות הרעיון ואמיתתו. האמת בקרבנו חזקה היא למדי, אבל עשירה היא כל כך ושוטפת עלינו עד שאיננו מסוגלים עדיין להסבירה בשפה ברורה. זו הקבלה שמשה רבנו היה כבד פה כבד לשון. בגן, נדעו אותה שמשה אמר בו, גמגם. הקבלה, רעיון כל כך גדול, כל כך נשגב, שקשה לבטא במילים. כנ"ל, התחייה הלאומית עסוקה בדבר כל כך עליון, שבראשית הדרך קשה לבטא. מהי מגמתה של הציונות? אבל השירה היא כל כך משוטפת עלינו, עד שאיננו מסוגלים עדיין להסבירה בשפה ברורה. ומשום כך, לא נסוג החוק, לא בגלל שאנחנו לא יודעים להסביר, אז תגיד טוב, אז בוא נעזור את הכל. נדבר ונסביר. כמה שכוח הדיבור שלנו יש שלנו. אז זה מה שהרב קוק ניסה לעשות, הוא עשה את זה מוצלח מאוד. אבל יבוא הרב קוק יותר גדול עוד כמה דורות, ויסביר עוד יותר. נביאים. ראשית התנוצצות של נבואה, כמו שהרב קוק כותב. אבל זה עדיין לא נבואה. אחר כך, יודע, הרבה שנה, משהו כזה, יסבירו לו רטרואקטיבית איזה מפעל כביר עשים. אז אנחנו ממשיכים. נדבר ונסביר כמה שכוח הדיבור שלנו יהיה שלנו. בתוכיותנו אנו מבינים את הגיוננו, מבינים, זה לא המילה, ההבנה זה למשל סבל, חווים. אנו מבינים את הגיוננו, ובהמשך הזמן יצא גם דיבורנו מהגלות הכבדה שהוא כבוש בה, ונוכל לדבר, לתאר ולהסביר במבטאים ברורים את אשר אנו מבקשים בהווייתנו השלמה. אז נסביר באמת. מה אנחנו רודפים? את טובת הכל. בהתחלה אמרנו שטויות, שמאוד פוגעות, רוצים פה לחיות בשקט, לילה, פוגרומים וכולי. בסדר, לאט לאט, האירועים יכריחו אותנו לדבר. אומות העולם לוחצות אותנו עד שנאמר את דברים. אומנם, עד טור הזהב אמרנו שנדע לדבר, נדע להסביר מה שקורה. לא נחדל מעבודתנו המעשית והרוחנית. נמשיך במניין הארץ, בהתפתחות המדינה, ונמשיך בתחילת הקודש. קיום המצוות, בחזרה מנודקת, לכל ערכי היהדות, שניהם ביחד צריכים לדחוף שנתקדם. לרדת מעל במת ההיסטוריה אפשר רק לעם אשר גמר את אשר החל. יש הרבה עמים. טיפסו, עשו רושם רע ולמות העולם, ולאט לאט דעכו, נעלמו מעל במת ההיסטוריה. אבל אנחנו לא סיימנו, אנחנו עדיין בראשית העלייה. יחזור רוחני אשר הוציא את כל הכמוס עמו לעולם, להתחיל ולא לגמור, זה
זהו דבר שאינו נוהג לגמרי במציאות. איך אומר הנביא? האשביר, אני אשביר ולא אגיד. שם אישה על המשבר, בסוף לא יוצא מזה תינוק. אז בוודאי, אם התהליך יתחיל, הוא לא ייפסק באמצע הדרך. צריך להמשיך. ולא לסגת אחור, מה יהיה, יש לחץ, זאת אומרת, עולם, פלסטינאים גם רוצים, לא יודעים מה לעשות, אז בוא נתאבד. יקימו את הפלסטינאים. וחושבת נשמת אומת עולמים את מחשבותיה. עם ישראל, שהיא אומת העולמים, חושבת לאט לאט. והורגת למסכת אחת את כל הגיגי עולמה. ושוב, כמריה בזק, עוברים לפניה דורות ותקופות מראשית חלומות נאוריה. זאת אומרת, כשהיא נזכרת, מאיפה היא מגיעה? היינו פעם ממצרים, הגענו לארץ ישראל, יצאנו לגלות, גירוש ספרד. זאת אומרת, כל תחנות ההיסטוריה שלנו. מפרחי אביבה, אביב האנושות, שזה יציאת מצרים, עד ימי האחרית עכשיו של התנועה הציונית. ימי הפריחה ההתחלתית שאחרי הנבילה הארוכה. סמוכים אחוזים הם אלה באלה בקשר מחשבותיה, הגיוני לבבה ומעשיה, ומתעוררת היא כמשנה. עכשיו מתעוררים מתרדמת בת 2000 שנה. מתעוררת היא כמשנה לחדש נעוריה על פי תוכנית מעשית עתיקה חדשה. כלומר, שיבת ציון, שזה נראה דבר חדש, למעשה זו תוכנית עתיקה מאוד שהחל בה אברהם אבינו. בזה מסכימה. לא באנו לפה כדי לחפש לעצמנו מצד בטוח, איך אנחנו קוראים לזה, העוגה הקטנה של דוקטור הרצל. הוא הסביר את זה, לפחות איך שזה שווק בשמו, רק איזה מצד בטוח. לא נסתפק בעוגה הקטנה של דוקטור הרצל. על פי תוכנית מעשית עתיקה חדשה, קטנת כמות, בתקופת הרב קוק זה ממש קטן מאוד, ורפת כוח, גם חלש, אין כלום פה. אבל מחוזקת בזרמי איתן של עבר, השוטפים אל אשדוד פסקת העתיד. זאת אומרת, מבחינה רוחנית, יש פה עוצמות אדירות, והם יצאו לפועל. והם ישנו את כל החולשה הזו, ולקטנות הכמות, ורפת הכוח. הולכים ומלווים בזיכרונות קדם, עם תכסיסים שרידיים, וזה מצוות. יש מצוות, למשל, מצוות התלויות בארץ, שלכאורה חסרות כל משמעות היום. אני לוקח חתיכת פריזה ושקית ניילון זו בטלפח. מה זה הדבר הזה? המהות, המצווה הזו, תרומה. אתה פוגש את הכהן, אתה מתרומם במדרגת את הכהן. אתה חקלאי, ראש בחקלאות כל היום, שוכח את העידן של המסכם. אבל הוא סידר ששבט אחד, שבט הלוויה, אין לו נחלה. הוא לא עושה בחקלאות, אז הוא צריך לאכול. אז הוא עובר בנגרנות. בא לבקר, אתה רואה אותו באופק, אתה כבר נזכר את המעמדים הנפלאים שחווית בבית המקדש. אתה רואה אדם לבן, ארוש לבן, שחקן ארוך וכו'. ככה אתה מזמין אותו הביתה, אתה תקבל את התחומה. נותנים להם תחומה ומתרוממים לגובה שלהם. וככה זה מונע מהאומה לשקוע במטריאליזם. אז זה לכאורה מזוות התרומה. מה אנחנו עושים היום? פותרים חתיכת תפוז, שתי שקיות, שלא יהיה בזיז, זורקים בפח. איפה המצווה? שרידים. זה שרידים של המצווה, זה לא המצווה באמת. אבל השרידים האלו יחזירו את המצווה. עם תכסיסים שרידיים, המתראים כצמחים זהירים, דברים חסרי ערך, סתם איזה צמח קטן, של איזה יער לבנון כביר ונהדר. היה פעם יער לבנון, נשאר איזה צמחון קטן, חיוור, שאחרי שודדה של אותו יער לבנון, הוא פוצץ, נחרב את המקדש, נחרבה אומה.
אחרי שהוא דדה תפארת ארזיו, חופקי מרובים, החלה יונקתו, כלומר השורש, אחרי שגדעו מכל העצים של היער הזה, אז יונקתו החלה להחליף כוח ולהציץ עצים רכים. והנה עכשיו מתחילים הצמחים הקטנים, בשיבציות, באים יהודים, מעבדים שוב את האדמה. אז לכאורה עוסקים בדברים פעוטים, דלים, מעוטי ערך, חלושים ודלולים כאזובי קיר. אבל הנה אינם לא אזובים כי מרזה אל, העומדים בראשית תחילת צמיחתה ויער איתנים. הכל יצמח מחדש. והטיבותי אתכם מראשיתכם, אומר הפסוק ביחזקאל. ותהיה יותר טוב מבית ראשון ובית שני. וממעמקי הנפש עוד יקרא ישראל את אשר קרא צור מחצבו. כלומר, אברהם אבינו. זאת אומרת, מדינת ישראל תכריז בפה מלא את ההכרזה של אברהם אבינו, שהוא לקח את מקלו ושיבר את כל הבשרים. זה תפקידה של מדינת ישראל. להרוס טוטלית עד היסוד את כל הקונספציות המודרניות העכשוויות ולהציע אלטרנטיבה תרבותית מיוסדת על הטוב, על הצדק ועל היושר. ממעמקי הנפש עוד יקרא ישראל את אשר קרא צור מחצבו, מעמקי ההכרה של האור והאושר, ממעמקי החמלה, כי הוא חמל לכל הנפשות האלה, לכל נשמה המתענה, לכל יצור המתבטל, לחיים הלאומיים החברתיים והמוסריים, זאת להעמיד על הרגליים אומות שהחברות שלהם ייתנו רדמה ומוסר, ההולכים, הולכות ונהיים סירים וסיבוכים בינתיים. סירים זה סבל. מחוסר מעיין חי, ביותר מנותקים מהקדוש ברוך הוא, בקרבם. להתגלות אותה הבקשה שהנשמה של היקום כולו צועקת בחבליה, בקשוני, דרשוני, יחיו. בדרכי חושך חיכו מחכים, זאת אומרת, יש כאלה שינויות, ניסו לחכות אותם, כלומר לעצמות של האסלאם. הם גדלו מאיתנו כמה אורות וניסו לחכות באופן בלתי מוצלח. אבל למעשה זה היה חושך. בדרכי חושך חיכו מחכים. בלב מלא חונף ומורך, ניגשו לגדל אל מלך העולמים, והם כל הזמן צועקים אללהו אכבר, אללהו אכבר. אבל למעשה, הם לא מגדלים אותם. אללהו אכבר. אשר מבחוץ שמעו את גודלו ועוזו, לא כן ישראל. פחותה היא העבדות זו בעיניו, זאת אומרת, הגישה הזו של האדם אל אלוהיו בתור עבד, שהוא מלא פחד אלוהים, שמה האל יתנקם בו, זה פחות בין ישראל, לא ככה עובדים את השם. אף על פי שרבים בו הפרטים הנזקקים לה, יש עדיין עמים, שהוא הדרך היחידה בינתיים, למנוע מהם להתנהג בפראות. למשל, כל העמים הסובבים אותנו, הם בוודאי לא מסוגלים להתעלות לליכוד בשם, בתוך עבד השם בינתיים. אז הם משתמשים. באלימות, בכוח, במכות, בפחד. אבל בוודאי זה לא ראוי לאדם. אבל לא כן רוח הגוי גוי איתנו על ישראל. גוי מעולם. גוי קורא בכוח לאור השם ועיזוז החיים. אז מקרבו יוציא רוח כתב להשחית את החיקוי אשר ירד מחוץ לגבולו אל תוכו. כלומר, הנוצרים חיקו את היהדות בצורה מפלצית, מזויפת לחלוטין. אבל היהודים גלו בארצות אירופה. אז הם הושפעו מהחיקוי הלא מוצלח ואימצו לעצמם תפיסות נוצריות. כנ"ל, היהודים הספרדים גלו בארצות ערב. ששם האסלאם הישנית, שהוא גם חיקוי לא מוצלח של היהדות, ואימצו לעצמם כל מיני תפיסות ערביות, כמו מכתוב וכו' וכו'. עכשיו הגיע הזמן להוציא מתוכנו את כל הפסולת הזאת. אז הוא יוציא רוח כותב של השם, להשחית כדי לנטרל את החיקוי אשר ירד מחוץ לגבולו אל תוכו.
וכנהר יקים לו מקרבו צר, בהתחלה זה צר, זה חלש, אשר רוח השם מססה בו. זה נכון, חלש בהתחלה, אבל רוח השם מססה בו, זה לך להתפשט. בנשמה לוהטת, מלאה חיים וגבורת עולמים. יתנער ישראל ויקרא, הנה האור, כל אלוהים חיים הקורא לי מעמקי חיי, הנה אור הנפש, הנה אור חופש עולמים לכל היקום, הבא ומבריק מאור השם על ציון, על מקום גיא חיזיון, מקום הנבואה בירושלים, אשר דבר אל חי החל להישמע משם. זאת הנבואה התחילה שם, עכשיו אנחנו חוזרים לירושלים, עולים את ירושלים, מאחדים את ירושלים, לחדש את הנבואה בעולם. אז כל מי שמדבר על חנוכת ירושלים, הוא מעכב את התהליך הנפלא הזה של התאבת האנושות כולה. מעכב את תופעת הנבואה. עוד ישמעו, עוד ישמעו כל מורדי ארץ, עוד יאזינו כל כופרי תבל, כל העמים הכופרים. ישובו כל אשר בהם ניצות של חיים, יתעלו נשמות מתחתיות ארץ, ירומו אומללים מיח כתבו, כל אלו שסובלים במשטרים חשוכים, הם יצאו מהבור הזה, יבואו העובדים בארץ אשור הנידחים בארץ מצרים, גם של הגויים, גם היהודים המפוזרים ביניהם, הנטמעים בתוכם, והשתחוו לשם בהר הקודש בירושלים. השתחוו וקמו מלאי אונים, התמוגגו והתחדשו אמיצי אור וכוח. גדודים, גדודים, כבירי לבם יקומו ויקראו, הנה קם עם, החל חיות גוי, אשר ייתן שטף לזרם חיי אלוהים ובנו עולמי. כלומר, אומות העולם ישמחו מאוד בתקומת ישראל בארצו, והמינה שהוא זה שיחזיר אותם לחיים תקינים ומאושרים. העם העז, הנותן ברוזו דרך בים סוער, כל הים, כל העולם, שערה אחת, ועם ישראל הוא בונה את הספילה הזאת שמצילה את האנושות מהשערה הזאת. סולל מסילות עולם לאיזוז החיים של הדבקות באלוהים הרעננה. אל ישראל הוא נותן עוז ואת העצומות לעם, ברוך אלוהים. ברוך השם, סיימנו את זירונים, אדרן עלה זירונים, אדרן עלה, אדרן עלה זירונים, אדרן עלה, אדרן עלה זירונים.